וואו! אימאלה. אוקיי. זה היה... איזה פחד. כן, הוא שורף לי את העיניים, שורף לי את ה... אז חבר'ה, חזרתם לבליפ, חשוב לציין. בדיוק, בדיוק. לא לעשות את זה בבית. לא לעשות את זה בבית, מה פתאום? ומי שכן רוצה לקחת לעצמו את האחריות המסוכנת בתביעה על הטרדה מסוג מוזר כלשהו. כן, ועכשיו לראשונה בתולדותינו נעשה סיבוב באולפן, נראה לכם מה הולך פה מאחורי הקלעים. מאחורי המצלמות יהיה... שגר! כן, אז רגע, קודם תנו לי להתנתק פה. יאללה, עוף לנו מהאולפן אוהד. אז לא עוף לנו מהאולפן. אני... אוקיי. איפה המיקרופון? נו. קודם כל, נלך. וואו, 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 כמה כבלים פה. זהירות. מסוכן כאן קצת. קודם כל, נלך ליורי. שלום יורי. למה התחפשת בעצם? לעצמי. הוא התחפש לעצמו, יפה יפה. הרבה אנשים עושים את זה כשאין להם כוח למצוא אותך פה זה. הנה העמדה המיוחדת של הדי-ג'יי שלנו שהתחפש ל... מוחמד. מוחמד. מאיפה? בוא תראה לנו מה אתה עושה פה, מה זה הדברים פה. הלאה, לא מעניין. אנחנו ממשיכים. הנה, בואו תראו, הנה הצלם שלנו שאחראי פה על הטלפרונדר, ככה אנחנו בעצם קוראים פה במצלמה כל מה שאנחנו אומרים לכם, זה גם לא מעניין, אתה יודע? לא, זה לא מעניין, ואנחנו מותחים את הכבל עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, ועכשיו מגיעים לקונטרול. בואו נראה אם הכבל מגיע, או, מגיע. או, שלום! מה נשמע? טוב, בסדר. אלה פה כל החבר'ה שאחראים על העריכה. עושים לנו את הבימוי, שימו לב, צלמו אותם. יש לך עוד שתי דקות לשיחה פה במחורת. עוד שתי דקות יש? שתי דקות. זה הרבה זמן. הנה ירדן, הוא שם אחראי על הסאונד. ירדן, תן לנו איזה. חבל על הזמן, חבל, ככה עושים טלוויזיה בימינו. מוחמד, תחזור למקום שלך בבקשה. אופרה, מה את רוצה להגיד על התוכנית שלנו? בלי. לא מעניין. הלאה, חבר'ה, פה בחוץ, תראו מה הולך! לא מעניין. משחקים מקום קודם למה? כן, ושומעים שיש דיליי. טוב, אולי נכניס אותם אחר כך לאולפן. די מגניב שאפשר להסתובב ככה, זה פעם ראשונה, אני יכול אפילו לרקוד. הנה הרדיו. לא מוכנים לזה, זה כיף, זה כיף להתקיל אנשים ככה בשידור חי. טוב, מה אתם אומרים, אני אחזור למקום שלי? רגע, תביא את המצלמה, תביא. לא רוצים שזה. אוקיי, אליעזר, אל תדאג, זה יתנקם בך. זה יתנקם בך, נחזיר את הכבלים, נחזיר את כל הבלגן. זה למה כשאוהד אומר, הוא עושה... יאללה, אני חוזר. הופה! טוב, אז נשאר לנו עוד מתיחות, בלוג מיוחד, מבזקון, מסיבה ועוד הפתעות. ועכשיו אנחנו נעביר לפספוסים, כי היו גם פספוסים כשעבדנו על כל דברים. פספוסים. טעים הזבן הזה. עוד לא הספקנו לעכל את שאריות המצות, וכבר התנורים במאפיות החמץ עובדים חזק. אריאל הכנחס ואנוכי יצאנו לראות את הבעלה לחמץ וגם לטעום קצת. דלים, כן, מתחת לאף שלנו, יש לנו תקלה קטנה... אי אפשר להתאפק. הנה הזיתים, יש מנה לפניי. דלישס, אני אומר לכם. אוהו. חבר'ה, תנו לי לומר מילה, מיד ניכנס לרדיו. רדיו, תרגע. מה כל כך מיוחד בזמרים שלנו לעומת... אתה נפגש גם עם זמרים אחרים? הם לא משתמשים בביטוי הבולבול. יש לי פצצות. יש לי פצצות, אני אחי מבחן פצצות, אם אין לי יכולת... גם אני עשה חרב. דנדן, מנדן, בוא, דנדן, וכבר...
שריקי את הסיבה. ברביר, כביר, מה? שלום רב, אני באתי, את רואה, את צוחקת. רציתי. אנחנו נכין לכם תבשיל חם וקריר. לא, סליחה. מה? את חליקת אחרי החורף.